זה מצלם בכלל? היי, היום אני הולכת להכין את אחד הקינוחים שאני מכינה הכי הרבה בעולם. בראוניז. אני מכינה בראוניז על בסיס שבועי בערך, אם לא דו שבועי אפילו. ואני פשוט מאוד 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 אוהבת להכין בראוניז בבית. זה כל כך קל, מכינים את זה בקערה אחת, בלי מיקסר, בלי להפריד ביצים, בלי עניינים. ומקבלים קוביות שוקולדיות משגעות במרקם פאג'י רך ונמס בפה עם מלא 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 שוקולד. ויש המון אפשרויות לגוון גם את המתכון הזה. זה המתכון הכי הכי בסיסי שאני מכינה. אני הכי אוהבת לחזור אליו 5 מרכיבים בלבד, פלוס תוספת קטנה של מלח. ואפשר לגוון אותו בהמון המון דרכים. אני משאירה לכם את הלינק לפוסט בבלוג. יש שם המון אפשרויות לשדרוג, כולל גוזים ופירות יער וכל מיני דברים נוספים. אז מה אנחנו צריכים כדי להכין בראוניז? 5 מרכיבים בלבד. יש לי פה שוקולד מריר. אני אוהבת להשתמש בשוקולד 54% מוצקי קקאו, אבל כל שוקולד מריר שאתם אוהבים לאכול יעבוד מעולה, מה שבא לכם. יש לי פה גם חמאה. 3 ביצים בגודל לארג', אני תמיד משתמשת בביצים בגודל לארג', אלא אם אני מציינת באופן מפורש משהו אחר. סוכר כמובן, קמח ומלח. את המלח אני תמיד מוסיפה במתוקים, הוא מאזן את המתיקות, הוא מדגיש את הטעמים השוקולדיים, ובמיוחד בבראוניז הוא מאוד מאוד חשוב, אז אל תוותרו עליו אפילו שזה כאילו מרכיב שישי. הדבר הראשון שאני עושה זה להמיס יחד את השוקולד. אם אתם משתמשים בטבלת שוקולד, פשוט תשברו אותה לקוביות או שתקצצו עם סכין. וחמאה. את השוקולד והחמאה שלי אני ממיסה. אני באופן אישי אוהבת להשתמש במיקרוגל ואני עושה את זה בפולסים. אני מפעילה ל-30 שניות ומערבבת, עוד 30 שניות ומערבבת, עד שאני מקבלת תערובת אחידה וחלקה. אפשר לעשות את זה גם על בן מרי, סיר עדים כפול. השוקולד והחמאה שלי התמוססו לחלוטין. אני מערבבת היטב עד שאני מקבלת תערובת אחידה. המתכון המלא כמובן מחכה לכם בעוגיונת, אני משאירה לכם לינק ממש כאן מתחת לסרטון. ברגע שהתערובת של השוקולד והחמאה שלי יחידה והכל נמס, אני מוסיפה פנימה את הסוכר וטורפת. אני מוסיפה גם את המלח שלי. ועכשיו אני מוסיפה את הביצים שלי בזו אחר זו, אני מוסיפה אחת. טורפת ואז עוד אחת טורפת ועד שכל הביצים בתוך התערובת. אפשר לראות שאחרי הוספת הביצים התערובת מאוד מסמיכה, זה בדיוק מה שאני רוצה שיקרה. וזהו, דבר אחרון שאני מכניסה זה את הקמח. אם אתם רוצים להכין את הבראוניז האלה ללא גלוטן, תרגישו חופשי להמיר את הקמח בכמות זהה של קורנפלור או קמח שקדים. אני מערבבת בעדינות. מיד אחרי שהוספתי את הקמח, יש לי תערובת שוקולדית במרקם של משי מהממת. זה אחד השלבים האהובים עליי בבראוניז, וזהו, זה מוכן להיכנס לתבנית. אני משתמשת בפורמה ריבועית עם צלע באורך של 20 סנטימטרים. אפשר להשיג את זה בחנויות המתמחות למוצרי אפייה וחומרי גלם. אפשר להשתמש כמובן גם בתבנית ריבועית בממדים מתאימים. אבל כדי לאפות בפורמות מהסוג הזה, אנחנו צריכים ליצור איזשהו בסיס. אני פורסת יריעה של נייר אלומיניום ומעליה נייר אפייה. מניחה את הפורמה שלי, ועכשיו אני פשוט סוגרת ומקפלת את הדפנות, כך שאני בעצם יוצרת איזשהו בסיס. חשוב להדק היטב לדפנות. זו הסיבה שאנחנו גם משתמשים גם בנייר אלומיניום וגם בנייר אפייה. כי בעצם נייר אלומיניום זה מה שתופס לנו את הכל במקום. אני משמנת את התבנית שלי אחרי שהנחתי אותה על תבנית תנור. ואני יוצקת את הבלילה שלי לתוך התבנית. זה לא אמור למלא את התבנית, אפילו לא לחצי. זה בסדר גמור, בראוניז זה בעצם סוג של עוגייה או חיתוכית, תלוי איך שבא לכם לקרוא לזה, וזה אמור להיות די נמוך. אני קצת מיישרת בעזרת המרית שלי, ככה לפזר את זה בצורה אחידה, והבראוני שלי נכנס עכשיו לתנור שחיממתי מראש ל-170 מעלות, למשהו כמו 20-25 דקות, עד שיש התייצבות בחלק החיצוני, בשוליים, אבל במרכז עדיין זה נראה מאוד מאוד רך,
צריך לזכור שיש פה גם את השוקולד וגם את החמאה, שני הדברים האלה מאוד מאוד מתייצבים בקירור, ולכן אנחנו מוציאים את הבראוניז כשהם עדיין נראים לא מוכנים במרכז. הבראוניז שלי יצאו מהתנור, נתתי להם קצת להתקרר לטמפרטורת החדר, לא חייבים, אפשר פשוט לקרר אותם לחלוטין ולחתוך לקוביות, אבל אני רוצה להוסיף להם ציפוי שוקולד, פשוט גנה שהכנתי ביחס של 1:1 עם שוקולד מריר ושמנת, אני יוצקת בחלק העליון. אני אוהבת שיש הרבה מאוד גנש, כמו שאתם רואים. אפשר אגב כמובן לוותר על הציפוי בכלל, אפשר לזגג באיזשהו ממרח שוקולד אם אתם אוהבים, מה שבא לכם. אני קצת ככה מיישרת בחלק העליון של הבראוניז, ועכשיו אני מצננת את הבראוניז לחלוטין, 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 אני מעבירה את זה למקרר, עד שהכל קר לגמרי, גם הגנש ממש מתמצק, ואז אפשר יהיה לחתוך את זה לקוביות. סוף סוף הם התקררו, הבראוניז שלי כבר קרים לגמרי, ועכשיו זה ממש קל לי לחלץ אותם מהתבנית. זו הסיבה שאני מאוד אוהבת לאפות בפורמות מהסוג הזה, מאוד קל לחלץ ולקבל ממש זוויות יפות כאלה. אני מזכירה שזה חייב להיות קר כדי שאפשר יהיה ממש לחלץ את זה בצורה הזאת. אני עוברת עם סכין על הדפנות. ובזהירות שולפת את הפורמה הריבועית שלי. אם מתחשק לכם אפשר טיפונת ליישר את הקצוות, ואז יש נשנושים לאופים, אני תמיד קוראת לזה. האישורים האלה גם יוצרים מראה מאוד נקי לקוביות האלה של הבראוניז, אבל ממש לא חובה לעשות אותם. יש אנשים שממש אוהבים את הקצוות של הבראוניז, שהם באמת טיפונת יותר יבשים, ויש את האלה שיותר מעדיפים את המרכז. אני מתה על החלק המרכזי יותר, שהוא סופר פאג'י ולח. תכתבו לי בתגובות מה אתם הכי אוהבים. עכשיו אני חותכת את הבראוניז שלי ל-16 קוביות. אני מתחילה בחצי, ואז כל חצי לעוד חצי. יש לי בעצם 4 רבעים. בזכות העובדה שהבראוניז שלי מאוד קרים, החיתוך מאוד קל ונוח. ואני הופכת ועושה בדיוק את אותו דבר לכיוון השני. כמובן שאפשר לחתוך גם ל-9 או לכל גודל אחר שמתחשק לכם. וזהו, אני בכוונה אשלוף בראוני מהמרכז, כי הם הכי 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 שוקולדים שם. סופר פאג'י, סופר שוקולדי, וכבר בא לי לקחת בזה ביס, איך אני אוהבת בראוניז. כמו שאמרתי לכם גם קודם, אפשר לגוון ולהוסיף אגוזים או כל מיני תוספות אחרות. שחקו עם זה איך שמתחשק לכם, תוסיפו מה שבא לכם לפי הטעם האישי שלכם. אני מודה שאני באופן אישי הכי אוהבת את הגרסה הקלאסית, בראוני, ציפוי שוקולד, ישר שוקולד ישר לוורידים. אני ממש מקווה שנהניתם מהסרטון. אם אהבתם אתם מוזמנים גם ללחוץ לייק ממש כאן למטה, וגם להירשם לערוץ כדי לקבל עדכון בכל פעם שעולה סרטון חדש בכפתור הסאבסקרייב ועל הפעמון הקטן. אנחנו נתראה בשבוע הבא, תכתבו לי בתגובות אם יש מתכונים שמתחשק לכם שאני אכין. וזהו, שיהיה לכם המשך יום מעולה איפה שלא תהיו, לכו להכין בראוניז. נשיקות, ביי!